מבני בניו של אמן למדו תורה בבני ברק. מה פתאום זכו בני בניו של אמן ללמוד תורה בבני ברק? הייתי שם אותם ללמוד בחיזבאללה שימחו אותם שם. מה בני הבן של אמן? מה? אומר המדרש, אומר המגיד מדובנה, משל למה הדבר דומה? משל לבן מלך. בן מלך נולד למלך, מלך היה מלך זקן, שכבר כולם התייאשו ממנו, אין לו ילדים, אמרו זהו, אין לו ילדים, הוא מת, השר הגדול של המדינה, המשנה למלך, הוא הולך להיות מלך במקומו. רבותיי, היום הכי מאושר למלך בחייו, נולד לו בן בגיל 70. וואו, כולם שמחים, רוקדים, המלך מבסוט, ואחד עצוב. המשנה למלך אומר, פו, על הכלב הזה נולד עכשיו, הרס לי את כל הקריירה, דפק לי את כל החלום, מאיפה הוא בא? בא לי לחנוק אותו במיטה, תן לי רק פינה שאני רואה שאין אף אחד, אני חונק אותו. הלוואי שאני אוכל להרוג את הילד הזה. והילד הזה גודל, וגודל, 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 וכל יום שהוא גודל, השר הזה יותר מצטמק ורע לו. על זה הרס לי את הקריירה, זה הרס לי את החלום, אני אחנוק את הילד הזה, אני חכה רק לשעת כושר להרוג אותו. הילד הזה הגיע לגיל 16, 17, והשר הזה עדיין מחפש תחבולות איך להרוג את הילד הזה. יום אחד, רבותיי, השר הזה רואה שאין אף אחד איתו בחדר, טיפס בארמון, עלה על המרפסת, נכנס בפנים, הבן של המלך היה בדיוק לבד בחדר, הוא נכנס להרוג אותו עם הידיים שלו. הוא היה גדול וזה, וואלה, ילד צנום, שתי בוקסים הוא גומר עליו. ובאותו רגע מה היה? פלא פלאות. הוא חושב רע, אבל השם חשב טוב. הבן המלך בדיוק נחנק. עכשיו, אין, זהו. אם אף אחד לא פה, הוא מת. הוא נכנס, איכשהו נחנק, דפק לו בוקס בגב, אף לו העצם. שם ישמור אותך. מה השם ישמור אותי? השם יחנוק אותך. איכשהו ראה, שהוא בא לתת לו בוקס, הצילו. בואו, תפסו את השר הזה, קשרו אותו, שמו אותו בכלא. שמו אותו בכלא, המלך שמע, ימח שמו, זה רוצה להרוג את... ימח שמך? אתה רוצה להרוג את הבן של המלך עד שנולד לך כל כך 5 שנים? וואלה, נתחן אותך במכונת בשר, נתחן אותך. תעשו משפט. אמר המלך, המלך הזה החכם. אמר המלך, תראו, מצד אחד, אני לא יודע, הלב שלי חלוק. מצד אחד הבן אדם הזה בא להרוג את הבן שלי. מצד שני, וואלה, אם הלא הבא, הבן שלי יעמד, דפק לו בוקס. הבן שלי... אם הוא לא היה שם, הבן שלי אמת, הוא הציל את הבן שלי. בואי נע, בן אדם הזה מצד אחד עשה משהו רע. הכוונה שלו אמנם הייתה לרעה, אבל התוצאה הייתה טובה. מה עושים איתו? מה, נעניש אותו? זה לא הוגן. מגיע לו גם שכר. ניתן לו שכר? אני אחתוך לו את הראש עם הסוח השמאלי. מה ניתן לו שכר? מה עושים איתו? מה עושים איתו? בואי נע, נשוגע הזה, מה עושים איתו? עמד המלך ואמר, אני לא יודע. קם באחד השרים ואומר למלך, אדוני המלך שלי יצא. מה יצא? הוא התכוון לטוב, ניתן צלש לבנים שלו. אותו נתלה, אמר המלך, זה אחלה תשובה. תלו אותו, הרגו אותו וכיבדו את בנה. אומר המדרש, דע לך, חזל אומרים 48 נביאים ושמונה נביאות, גמרא במסכת מגילה אומרת, לא הצליחו להחזיר את עם ישראל בתשובה. מי הצליח להחזיר אותם? 10 טבעת של אחשוורוש להמן. ויסר המלך את טבעתו מעל ידו. הכסף נתון לך ועם לעשות בו כטוב בעיניך. אתם יודעים שעם ישראל שומעים דברים? איפה בית כנסת? איפה יש פה רב קרוב? רב דחוף, דחוף רב, איפה רב? יש פה איזה רב? באזור, נו, תסדר לי רב! יש פה קבר של צדיק, אם לא תקבור פה מישהו שנתפלל. מה עושים? אח פילי, אני חייב לצאת מהסבך. סדר לי קבר של צדיק, אני חייב. עם ישראל ישר פונים לקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, 48 נביאים לא הצליחו. עם ישראל היה מת עוד מעט. הוא נכנע כבר, אין, הוא מת, הם עושים עבירות. מי החזיר אותם בתשובה? הטבעת של המן. בזכות המן כל עם ישראל חזר בתשובה.